הגעתם לנאור TV, הערוץ שמארח. היום יש לי אורח מיוחד, הוא ממיקס TV, ערוץ אחר. אז קבלו אותו, עומר. מה קורה? יאללה. אוקיי. אז מה קורה, עומר? מה קורה? מתרגש. יש לי סיפור מטורף. מה כבר קרה לך? קרה לי, דבר ראשון, לפני שבוע היה לי בר מצווה, אוקיי? אבל יום אחרי זה הייתי בבית, אוקיי? מה קרה? אולי בטח היה לך מלא מתנות ודברים. לא, משהו שלא בכלל. זה היה בערב. אני הייתי בבית. כאילו חזרתי הביתה. ואז אתה לא מאמין מה קרה. מה קרה? אז יאללה, אני מספר לך. כמה אני אוהב את הבית, לסגור את הטלוויזיה. איך אני אוהב לעשות את זה? היי, גנב! אני אערוב אותך, אל תתקרב. מה זה, אתה מגוש כאן? לא, זה מהקודם שגנבתי לו. לא, אני אוהב לך את כל הכסף שחסכתי מהבר מצווה, אני אוהב לך הכל. מה אמרת? כמה כבר חסכת? שקל. מי בכלל רוצה את הכסף? תביא את השקיות, תדביל, אני אראה לך בראש. דווקא את השקיות שהתחברתי אליהם, אתה יודע ממתי התחברתי אליהם? אני מתרחק ממני, מפוצץ אותך. תביא את השקיות. לא. אוקיי. אומרים לך תביא. אוקיי. לה קוראים שרה. היא חברה מאוד טובה שלי, שמור עליה טוב. שרה, באמת נראית יפה. תביא את הבא. לה קוראים דניאל. דניאל, תקשיבי, אני אשמור עליך מרחוק. לא! היא מאוד רגשית, אז אני אתן לך חיבוק של אבא. כמך תביא, של רבך. שלום. וזאתי דנה, למרות שלא אהבתי אותה כל כך. לא אישי אליי. אז אני אהרוג אותה. זאתי, אני אוהב אותה מאוד. אני לא אגיד לכם את השם שלה. בלי שמות, אבל אם אתה כל כך רוצה את השם שלה, זאת גאיה. כך. רגע, שנייה. שלום. למה הוא לקח לי אותו? למה? נתתי לו את למה? שלום. אוקיי, הבנתם? זה היה הסרטון. הוא מורווה. וואי, אני רואה שקרה לך באמת משהו מפחיד, אני הייתי מפחד מאוד. טוב, תלך את כל השקיות. תקשיב. אז בואו נעשה, למה אנחנו סתם ככה? בואו נעשה אתגר כף הקוסקוס. טה. כף קוסקוס? מה כזה קשה בזה? שלא מחממים מים. לא מחממים את זה במים, לא כלום. כף הקוסקוס. אתם מוכנים? אז יאללה, בואו נתחיל. מה קורה, חברים? אחרי הסיפור המזעזע שקרה, אני כבר... אז איך שרדת בסוף? כל אחד החברים הכי טובים. טוב,
אז יש לי את אתגר כף הקוסקוס. תפתח הקופסה. תפתח. יס. אתם רואים? הם לא רואים. יש פה כדורים. 6 לבנים. זה לא קשור לגזענות, שלא תחשבו משהו כזה. כן, סתם זה ככה זה רוצה. אוקיי, נסגור את הקופסה. אז כל אחד לוקח כדור בעצימת עיניים. לוקח אותו. אם יוצא השחור, אז הוא צריך לאכול כף. נעשה את זה כמה פעמים. כף של קוסקוס. קוסקוס? קוסקוס. מה, אתה לא יודע מה זה קוסקוס? רצינית, מה, אתה שפוי? מה, אתה שפוי? קוסקוס? אני לא יודע מה זה קוסקוס. סתם. אוקיי. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. כף. אוקיי. אני נצבע. תתחיל. אתם רואים, אני יוצא מעיניים. בוא. איפה זה? רגע. מה זה? בוא. חמצה. רגע. הנה זה. אוקיי? יופי. זהו ככה. ואני עכשיו לוקח את זה. אוקיי. אבל. רגע. אוקיי. כדור. אוקיי. אתה יכול להוריד למצלמה ואתה יכול להוריד לי את הכיסוי. אני לא רואה כלום. בא לך להוריד לי? אוקיי. חם שם. כבר בטח רואה איזה כדור יצא לי. יצא לי יש כדור לך מזל. לבן. עכשיו תורו. רק רגע נחזיר את זה לתוך הקופסה. אל תחזיר. צריך להחזיר. תנער קצת, לא, זה לא משנה. אני אנער. תראה לי. נראה לי נורא מספיק. רגע, נפתח. זה סגור. הנה, פתוח. ככה משהו. יש לה הרגשה טובה. ומה לקח? לבן. תוריד לי את הסיקה. יאללה. עצבנית. אוקיי. אתה יודע מה? אולי עכשיו אני אשמור את הכדור ככה מתי שאני אגיע לשחור. לא. כן, מתי שאני אגיע לשחור. שנייה רק רגע. אז אתם בינתיים במתח, וחזרנו. מה קורה אוקיי, החלטנו החברים? להוציא את הכדור שאתה לוקח. אוקיי. כדי שיהיה לך אוויר, ביי. אוקיי. נשבע אני לא רואה, נשבע. סע. יואו, כמעט לקחת את הכדור השחור. אתה כל כך קרוב. אני לא רואה כלום. אוקיי, נכון, שכחתי. סבבה. עכשיו תביא את זה. זה הכדור שלקחתי. מבאס. מבאס. ואנחנו משאירים אותו בחוץ. נשארנו. יש לי הרגשה רעה, חבר'ה, אני לא רוצה עכשיו... טוב, אני לא מבין ש... מפחד קצת. אוקיי, פתח את זה. פתח את זה. יש לי הרגשה מפחד, חבר'ה, זה מפחיד אותי. לא. והוא לקח את השחור. לא, אני לא מאמין. לא. הוא לקח את השחור. וואי, אני מבולבל. אוקיי, קבלו חברים. מי שלא מבין זה קוסקוס שלא מבושל. חברים. רק נשים כיפה. תביא, אני רעב, סתם. אתה בטוח שאתה רעב? לא נראה לי הבנתם מה זה כף קוסקוס. פשוט לקחת שקית קוסקוס. מה שקית קוסקוס? ו... אוי ואבוי. חייבתי קוסקוס.
אגב, אתם יודעים ששם הצלחתי לשמור על שקית אחת, ובמקרה היא פה. אז היא תעזור לנו לא ילכלך? לא ילכלך. אוקיי. שים אותה ככה, כמו סיגר, סתם. שים אותה על ברכיים. שים את הכף. אוי ואבוי. לא רוצה להגיד כמו מה זה נראה. אגב, אין לנו פה מים, רק שתדעו. מה אין מים? אין מים. פותח טוב. תראה. אני חייב לעשות את זה. הכל. הכל. אוי. לא לירוק, אסור לירוק. זהו, תביא את הכף. תביא את הכף. תוציא אותה. מה איך? אני לא... הנה. אוי. האמת שזה לא כזה נורא. דווקא זה טעים. איפה השקית? השנייה? יא דביל, כתוב פה ללא צורך בבישול. איזה טעים. בישול של... סולת וכל הדבר הזה, יאללה. וואי. תביא את השקית, פתח אותה. למה? פתח, יש פה מה שלא גמרת. בקושי ירד. לא ירד, תביא תן. לא נורא. אוקיי. לא נורא. שמע איך אני אסכם את היום הזה, היה מטורף. אולי הייתי טעם. אוקיי. אין לנו כל הזמן בשבילך, מה? שנייה, תן לי להקל. אוקיי, היה מטורף. אוקיי, יש לי משהו אחד להגיד לך, אתה פשוט מטורף. כן, זה היה הסרטון של נאור TV. תרשמו לערוץ, בבקשה. תנו לייק, זה שווה את זה. פה, ממש פה. תראו פה, ממש כאן. יש פה עיגול, נראה לי, כאן. אוקיי? תרשמו לערוץ. ממש פה. תודה. להתראות.